שלום לכולם, אני אירה ברטמן, כשאתם מכירים אותי, סופרן מישראל, ששרה כבר 20 שנה באופרה ישראלית. אני רוצה להודות לכולם שהזמינו אותי לשיר בפסטיבל פיקולו, שנמצא בצפון איטליה, ואני אשיר עוד פעם את התפקיד המדהים הזה של בטרפליי, מוזיקה של פוצ'יני, שאין אופרה שנייה כזאת. עם כאלה היילייטסים כמו דואט אהבה בין טינקרטון ובטרפליי ואריות שלה, ואת את ההרגשה של תקווה, תקווה, תמיד תקווה ואהבה. אני ממש ממש רוצה להזמין את כולכם, מי שנמצא במקום, לבוא להתרשם מהפסטיבל המדהים הזה. גם תשמעו ותראו את הבימוי של אנריקו סטינקלי, בן אדם מאוד מפורסם פה, וגם מאסטרו יושידה, יפני, שמכניס הרבה דברים אותנטיים בתוך האופרה היפנית הזאת. ובשבילי זה בטוח כיף, כי זה עוד פעם באיטליה, עוד פעם בארץ שאופרה נולדה, לשיר באיטלקית מול אנשים שמכירים את כל פרזה, זה גם כבוד גדול, וגם בשבילי זה גם אושר תמיד. אז תבואו כולם, ואני ממש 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 אהיה שמחה לראות אתכם.